סובארו סטיישן זו הלהקה שתסגור לנו את ה... יש כאלה שמחיים את השפה העברית, ויש כאלה, כמו להקת סובארו סטיישן, שמחיים את סגנון הפאנק. מי חיבר לך את השירה? מי חיבר לך את הפואמה הזאת? ראית מה זה? סובארו סטיישן משנת? 83. 83 שעוד זזה על הכביש. זזה ונוסעת לכל הארץ. מאיפה אתם באים? אורי וינקור? וינקור. שמגיע מי? מעמק הירדן, אנחנו נוסדנו בעמק הירדן. זה נסע מעמק הירדן עד כאן, הסובארו סטיישן. זה באמת, זה לא... וגם נוסע הרבה יותר רחוק. לא הגעתם עם מזדה וסתם מוכרים על... לא, הגענו, זה חונה שם. אתה יכול להביא אותה? אני יכול. אוקיי. החלטתם לעשות פאנק. פאנק, אבל זה לא בדיוק פאנק רגיל, נקי, כמו שזוכרים או יודעים. זה פאנק יותר מלוכלך, זה נקרא דיפ פאנק ריווייבל הסגנון. זה הפאנק היותר מגניב. כן, הוא מחוספס כזה ויותר מזיז את הישבן. איפה אפשר לראות אתכם? אפשר לראות אותנו היום בקיבוץ אפיקים בצפון, בעמק הירדן. היום בקיבוץ אפיקים, בדוריס בר. מתי עם דיסק? דיסק בדרך. דיסק בדרך. גם קליפ בדרך. תתכונן. איך אמרנו? פאנק ריווייבל? דיפ פאנק ריווייבל. זה מה, זה Earth, Wind & Fire כזה או שמשהו אחר? כן, יותר עמוק ומחיית. יותר עמוק, יאללה, מלוכלך. סובארו סטיישן מ-84, מה יכולה להיות? מלוכלך. נקי זה לא יכול להיות, אה? סובארו סטיישן. Grooves in my hand, women's in my bed. Yes, grooves in my hand, and women's in my bed. Women's in my bed. Yes, groove is in my hand and women's in my... What's good?